כשאתם חושבים על דיור מוגן, אתם ודאי רוצים לוודא שהכל פשוט אפס. ושתמיד יש מקום נעים לתפוס קצת שמש ואוויר צלול ולחשוב כמה טוב שיש אפס. וכשרוצים ליהנות מחיי חברה פעילים, כל מה שצריך זה וכולם כמובן מגיעים לארוחת צהריים חמה ומפנקת, כי זה פשוט אפס. פשוט אפס. בגולדן היל אנחנו מבינים כמה חשוב להרגיש בבית, שתמיד יש מי שזמין לעזור, להיות שם כשצריך. לחיצה על אפס במעלית מובילה את הדיירים לחיי חברה פעילים. לחיצה על אפס בטלפון, למענה מיידי בכל עניין. גולדן היל, החיים מושלמים כשיש אפס. גולדן היל ירושלים, אפס בטלפון, אפס במעלית, אפס דאגות. התקשרו לגביית ציור